בוקר טוב, יום חמישי, מה שלומך? כאן מאיה מבית הספר סטיצ'ינג לתפירה תרפיה. בדרך כלל אני נוהגת לעשות פה הדרכות בערוץ הזה, היום אני רוצה להזמין אותך לוובינר תפירה מיוחד שאני עושה מחר ב8:30 בערב בזום, הדרכה חינמית. בהדרכה הזאת אני רוצה להראות לך איך תצליחי לתפור במכונה שלך בחופשיות, ב5 צעדים פשוטים וקלים. גם אם את אף פעם לא תפרת, גם אם המכונה עדיין נמצאת בקופסה, גם אם את מאוד מאוד חוששת להתחיל, יש לך מכונה ואת עדיין חוששת לנסות ולהפעיל אותה, אני רוצה להראות לך 5 צעדים פשוטים שאת צריכה להכיר, את צריכה לדעת ולראות באמת שהמצב הרבה יותר פשוט כשרוצים להתחיל לתפור ממה שאנחנו נוטות לחשוב. אז בעצם השלב הראשון זה שאנחנו צריכות להכיר את המכונה, אנחנו צריכות לדעת איך היא עובדת. בשלב השני אנחנו צריכות להבין בד, להכיר בד, את התכונות שלו. בשלב השני לדעת איך לגזור נכון את הבד, ואנחנו צריכות כמובן לשלוט בנושא הגזרה, אנחנו צריכות לדעת לקרוא גזרה, בשלב המתקדם גם להכין גזרה או לאלתר, וכמובן שאנחנו צריכות לשלוט בתהליך עצמו, בתפירה, ושם זה כמובן תרגול, תרגול, תרגול ועוד תרגול. אין קיצורי דרך, וזה כיף, וזה מהנה, זה מרגיע, זה משחרר, וזה האסקפיזם הכי טוב לתקופה הזאת שאני מכירה. אז בואי תצטרפי מחר להדרכה כיפית, שאנחנו נדבר בה קצת על השראה וקצת על תפירה ועל יצירה, ונפריך כמה מיתוסים מעכבי תפירה שאני קוראת להם. מחר ב8:30 בערב, הדרכה חינמית בזום, אני משאירה לך פה לינק מתחת לסרטון, רק ללחוץ עליו ואת בפנים, נתראה מחר. ביי!